שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, התשיעי לאפריל 2016, שבת שלום כולם. ככה, הכיף של בוקר של ירח בשור, משולש ליופיטר, זמן שאנחנו יכולים ממש ליהנות בו, להיות אופטימיים מהרגיל, להיות שמחים מהרגיל, החיים כיפיים בזמן הזה. מאוד מציע לכם לעשות משהו שאתם אוהבים, ועם הצמידות של וסטה לירח היום, זה גם זמן נהדר להשקיע בדברים שאתם אוהבים לעשות, בין אם זה פרויקטים, סליחה, בין אם זה פרויקטים שאתם עסוקים בהם ואתם רוצים להשקיע בהם קצת זמן היום, בין אם זה אפילו לבשל או להכין איזה חתיכת ארוחה היום, זה היום לדברים האלה. זה יום בשביל פשוט להקדיש מעצמכם למען דברים שמספקים אתכם בחיים. יש גם משולש לפלוטו בצהריים, זמן שיש לנו כוח פנימי, יש לנו תתושייה, יש לנו את היכולת להרגיש שאנחנו רוכבים על הגל ולא מתערבלים בתוכו במכונת כביסה. ואז חלק מהאסטרולוגים אומרים שהירח הופך לשחור והופך ליום הרבה יותר מינורי, אבל יש גם אספקטים מאוד חשובים לאחר מכן. יש קודם כל משולש לראש הדרקון, משושה לזנב, שזה זמן נחמד עם אינטואיציה, זה זמן שבו אנחנו ככה יותר קשובים לקולות הפנימיים שלנו וזה טוב. ויש גם משושה לחירון בשעה 21:00, שזה זמן של הילינג, זמן של רפואה, למכאובים, לבעיות שאנחנו סוחבים איתנו בפנים. קיצור, יום שאומנם מחצי הופך להיות יותר מינורי, אבל הוא כולו מלא דברים שיכולים להיות מאוד טובים, חיוביים ונעימים, אם אנחנו מתנהגים עם זה נכון. השמש נצמדת לאורנוס היום, וזה אומר שאנחנו קצת חסרי סבלנות, רוצים קצת החדש מדי, יכולים להיות טיפה מרדנים, אבל כמו שאמרנו, זה גם זמן להיות גמיש, לחשוב מחוץ לקופסה ולהביא את החדש אל תוך החיים שלכם, לצאת מהקומפורט זון שלכם. אז לנסות היום דברים חברים, לנסות בכיף ולזרום עם זה על הגל, לא להתערבל בתוכו. תודה שהקשבתם, שיפתח לנו שבוע טוב, כאן בועז פיילר, להתראות.